קבע הודעה על רעשים בתוך מבנה. כאשר הגענו למקום, זיהינו סדקים לכל אורך המבנה, כפי שאתם רואים כאן, מלמעלה עד למטה, למעשה הבניין קיבל פה זווית, ונוסף בתוך הדירות, מספר דירות, זיהינו סדקים מאוד מאוד גדולים, כאשר חלק מהדירות גם כן הקורה נתרשה מהם. קיבלנו החלטה בשלב זה על פינוי מהבניין, במקביל אנחנו מתייעצים עם מהנדס העיר איך להמשיך הלאה. תודה.